כתוב בגמרא שאנטרונינוס היה משרת את רבי הקדוש, קיסר רומי. והיה גוחן על הרצפה כדי שיעלה על הגב שלו ויעלה למיטה. עד כדי כך אהב את רבי הקדוש. והגמרא אומרת שפעם אחת שאל אנטרונינוס את רבי, אני אהיה מצא תחתיך בעולם הבא, נזכה לעולם הבא. אמר לו רבי, כן, אתה תזכה. אמר לו, כתוב, ואלוהי שריד לבית עשיו. השם שונא את עשיו, כתוב. כי אח עשיו ליעקב, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. והשם הבטיח לו אליהם שריד. כל עשיו, כל מלכות אדום לא תהיה להם שריד, כתוב. הפכתי נחלה לזפת, עפרה לגופרית. ולא יהיה שריד לבית עשיו. אני מבית עשיו, איך יהיה לי? אמר לו, הוא בעושה מעשה עשיו, כתוב. זה לא קשור לאיזה אומה אתה שייך. לא קשור אם אתה יהודי, אם אתה אדום, אתה נוצרי, אתה... זה קשור איזה מעשים אתה עושה. הוא בעושה מעשה עשיו, כתוב. יש יהודים שעושים מעשה עשיו, ויש גויים שעושים מעשה יעקב. מה זה מעשה עשיו? מה השוני בין יעקב לבין עשיו? שתיהם שמרו מצוות, שתיהם התפללו, שתיהם למדו תורה. שתיהם אהבו את השם. כתוב לחז"ל עתיד לבוא, עשיו מתעטף. בתליתו ויושב בין הצדיקים בגן עדן. והקדוש ברוך הוא גורר משם. אפילו שומר של גן עדן לא מצליח לזהות, זה גם צדיק, מה אתה רוצה ממנו? כתוב ששומר של גן עדן לא מצליח לזהות, שומר הפתח, לא מצליח לזהות, מה יש בו? מה לא בסדר באיש הזה? אז אומר רבנו הכלי יקר, השוני המהותי בין עשיו לבין יעקב, הוא במה שבירך אותם יצחק. כי ברכו ועל חרבך תחיה, כי הוא יורש ארץ בחרבו, ואין לך ליסטים מזוין יותר ממנו. ובברכת יעקב נאמר, ויתן לך אלוהים. שמביא ממה שנותן לו השם, שנאמר ברכתו ויתן לך אלוהים. אבל עשיו ברכו בליסטיות, שבחרבו ירש ארץ, ולא על ידי מתנת אלוהים. ולכן שנכנס יעקב, נכנס עם גן עדן, הוא רק ליקר. ומה השוני בין עשיו ליעקב? שתיהם למדו תורה. שתיהם אהבו את השם. המגיד מזריץ' אומר שעשיו שאל כיצד מעשרין את המלך. למה הוא שאל למלך דווקא? מלך, מלך בא לתקן דברים אחרים. על כל קורבנך תקריב מלך. מלך אף פעם לא אוכלים אותו כמו שהוא. כל מאכל אתה יכול לאכול אותו. מלך הוא בא לשרת אחרים. מהות של עשיו הייתה לתקן את כל העולם. זה היה רצונו. הוא היה שומר מצוות, היה עובד את השם. הוא צעק, אני רוצה ברכה של צדיק, רוצה צדיק שיברך אותי. אז מה השוני בין יעקב לבין עשיו? השוני הוא אחד. למה? במה זה צדיק וזה רשע? במה? עשיו? למה? עשיו יורש ארץ בחרבו. מה פירוש יורש ארץ בחרבו? מה שהשם נותן לי, אני לוקח את זה בכוח שלי. זה נקרא יורש ארץ בחרבו. הקבלן צריך להחליף לי בלטות בבית, לא מחליף, אני אשלח עורכי דינים. אני אביא את החרב שלי. פלוני לא מחזיר לי את הלוואה שלי, אני אשלח לו צהל הפועל. זה נקרא יורש ארץ בחרבו. אין לך ליסטים מזוין יותר ממנו. את הארץ שלו הוא יורש עם חרבו. יעקב נאמר עליו ייתן לך אלוהים, הכל מתנת שמיים. נתת השם מתנה, לא נתת, לא צריך. הכל מתנות, מתנות לא רבים עליהם, לא מתקוטטים עליהם. וייתן לך. כל השוני בין יעקב לבין עשיו, אומר הכלי יקר, זה איך אתה מתנהל על דברים שאתה צודק. על דברים שאתה צודק, שמגיעים לך. אישה רוצה לשנות את בעלה. רוצה שלא ילך עם איזה חבר, רוצה שלא ילך למקום מסוים. הוא לא שומע עליה. איך את לוקחת את מה שמגיע לך? איך את מביאה את זה שהוא ישמע לך? בחרבך? ככה? אז גם אני עכשיו אלחם בך. גם אני אריב איתך. את עשיווית. זה נקרא יורש ארץ בחרבו. יעקב אבינו, הכל כל יעקב. פלל השם, פלל השם. ייתן השם, ייתן, לא ייתן, זה רצון השם. כל השוני בין יעקב לעשיו זה לא בשמירת המצוות, לא בלימוד התורה. שתיהם למדו תורה, שתיהם שמרו מצוות. המצווה הכי קשה בתורה עשיו קיים בשלמות.
הכי קשה. אז מה על הקלות? מה על המצוות הקלות? ודאי שהוא קיים את הכל. כל המצוות הוא קיים. קשה, מצווה הקשות שבקשות זה כיבוד אביהם. הכי קשה שבעולם זה. איך זאת אומר רבן גמליאל, כל ימי שימשתי את אבא, ולא עשיתי אחד מאלף ממה שעשה עשיו לאביו. איזה שירות נתן, אני משמש אותו בגדי מלכות. זה המצווה הכי קשה בתורה. עשה אותה בשלמות. אז מה נטילת את הידיים הוא לא עשה? מרכת המוציא הוא לא עשה? מרכת המזון הוא לא עשה? אצל יצחק בבית? בטח שעשה, הכל עשה. היה לומד תורה עם יצחק. אז מה השוני? השוני יורש ארץ בחרבו. אני לא מקבל את מה שמגיע לי, אני רוצה להילחם עליו. זה היסה. מה שמגיע לי. מגיע לי. אתה נותן לי מה שמגיע לי? נראה לך. היה קידום בעבודה, קידמו אנשים אותך, לא קידמו, לא קידמו אותי. יאללה. ועד עובדים, עיתונות, משרד החינוך, משרד העבודה. יורש ארץ בחרבו. אני אצא לי לחיים על מה שמגיע לי. אבל יעקב אבינו, ייתן לך אלוהים. הכל מתנות, מתנות לא רבים. נתן השם נתנו, נתן לא נתן, זהו. גם מה שמגיע לו, כל מתנת אלוקים הוא מגיע כאן. לכן הרמב״ם הקדוש שמגדיר את שבט לוי, אומר עליהם שבט לוי לא נוטלים חלק בביזה. לפי שהם משרתי השם, לא נאה להם להשתמש בכלים החטופים מיד בני אדם במלחמה, בחרב בכידון. השם אמר ואכלת את שלל אויביך. קח את השלל שלך הכל, השם אמר. כן, השם אמר. אבל אני משרת, השם לא לוקח דבר שחטפו את זה מיד בן אדם. אבל השם אומר מותר. כן, השם אומר מותר. אבל אני משרת השם. משרתי השם לא נאה להם להשתמש בכלים החטופים מיד בני אדם במלחמה. בחרב ובכידון, כי לא יבוא בית השם רק דבר הבא דרך שלום. יושר ואמונה, ולא שידאג עליו לב איש או אישה. רבו על זה, אני לא רוצה את זה. זה לא אצלי בבית. לא אצלי בבית. זה שבט לוי משרתי השם, זה יעקב אבינו. זה יעקב אבינו, הוא לא רב על כלום. לבן מרמה אותו מהפעמים, מילה הוא לא מדבר, הוא לא פונה לבד עובדים. הוא לא הולך לרב של השכונה, בוא תראה לבן מרמה אותי. הוא לא הולך לרב. רחל, גונבים אותה, מרמים אותה, אבא שלה, אין יענק. לוקח את כל המתנות שבע שנים ששולחת ליעקב, נותן את זה ללאה. ולאה בא מספרת לה, תיך יעקב אוהב אותי, תראי מה קנה לי. ויודעת שאבא שלה גונב אותה. לכי לרב של השכונה, דברי לו, תספרי לו את זה. מה היה אומר לרב? תביאי אותו לבית דין, מה זה? למה הוא גונב אותך? רחל תפסה פלח שתיקה, השם ירצה ייתן, לא ירצה לא ייתן. ויזכור אלוהים את רחל. עכשיו אני אזכור אותך. זכר לה ששתקה. שתקת כשגנבו לך את מה שמגיע לך. עכשיו אני אזכור אותך, אומר השם. כשיבואו הממצאים הרפואיים, שם אני אזכור אותך. זכר לה ששתקה. זה יעקב אבינו. שים את הבת שלו ואחר איש. תקום, תראי להם מה זה. תשחט אותו, מי זה יש להם מחמור? כל השם. אל אחד אסתי מזוין יותר מיורש ארץ בחרבו. מי שלוקח את החרב שלו לקבל מה שמגיע לו, חרב, עורכי דינים, חומרים, אנשים שהולך עליו. זה אסתי מזוין. זה עשיו, זה ההבדל. בא מישהו עושה לך עבודה, לא גם עבודה. מה אתה עושה? שולח לו תפיעות, שולח לו זה? זה השם, ככה רצה שירמו אותי. ויתן לך אלוהים, הכל זה מתנות של השם. לפי שמשרתי השם, לא נאה להם להשתמש בכלים חטופים. מה זה כלים חטופים? ניצחת במלחמה, זה שלך. השם אמר לך, קח את השלל. נכון. השם אמר הרבה דברים מותר, אבל הוא לא רוצה אותם.
הרבה דברים השם אמר מותר. אני יודע מה השם רוצה, לא מה מותר, מה אסור. מה השם רוצה? אתה נלך בשיטת יעקב, אם יעקב היה פונה להסתדרות שגונב אותו לבן, הוא לא היה עושה עבירה. מה, הוא פונה להסתדרות, מה עושה? לבן מחליט לו את המזכורת 100 פעמים. הוא היה עושה עבירה? לא, מותר לו. כן, אני יודע על מה אתה רוצה, אני לא רוצה מה שמותר, לא. זה מה שמותר. רוצה על מה מותר. מה אתה רוצה, השם? זה שיטת יעקב. זה שיטת עשיו. שיטת עשיו. השכן לא נותן לי, אני אראה לו מה זה, אתה יודע, אני אמר לו את החיים, אשפוך לו כל יומיים אקונומיקה על הכביסה. כוח. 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 אה? כל מעשה של אבונה, שהפועל שלו לקח את הלב, הוא בא לקחת בכוח. נכון. התחמץ לו, נכון. אין כוח. לא בכוח אשמר השם, כי אם ברוחי אמר השם זה מאוד. רק רוח. רק תפילות לשם, כל יעקב. לא תחשבו עשיו היה איזה אחד עם קוקו ועגילים וג'ינסים קרועים. הוא היה נראה תלמיד חכם, מאה לבעתיו. היה לו ראש ענק מאוד. היה אוהב את השם מאוד. מאוד אוהב את השם. אלא מה? הוא לא מוכן להיכנע לרצון השם. זה רצון השם. אז זה שבט לוי. שבט לוי משרתי השם. לא יבוא בית השם, רק דבר הבא דרך שלום. מה שבא משלום, אתה רבן איש חי אומר, כל מה שאדם השיג על ידי מריבה או כעס, ילך לסטרה אחרה. לא משנה מה השגת, כסף, כעסת, קיבלת כסף, צעקת בביטוח לאומי, נתנו לך בסוף הכסף הזה, ילך לסטרה אחרה. כל מה שקיבלת דרך כעס. כך אומר רבן איש חי. כל מה שאדם מקבל תוך כעס ומריבה, כל הולך לסטרה אחרה. אין לו קיום. כי אמרו אבותינו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אז קיבלת את זה דרך עבודה זרה, זה הולך לסטרה אחרה. כעסת על אשתך שלא תלך לעבוד, ויהיה לא לך לעבוד, לא יהיה לך ברכה מזה. יהיה לך צרות מזה. כל מה שהשגת בעולם הזה דרך כעס, ילך לסטרה אחרה. לא משנה כמה אתה צודק. יעקב ונקוד זה מתנת השם. אשור לא יושיענו, הסוס לא נרכב, לא נאמר עוד, לא נעשה את זה, בחי רוחם יתום. הוא אומר, אמר בהם הקדוש, רק מי שמרגיש יתום, אין לי כלום, אין לי עוזר וסומך, רק אתה. השם, אין לי מי שיעזור לי, אני מסכן, אני יתום. כל עד יתום בבית ספר, אין לו מי שיבוא ירב עם הילדים שרבים איתו. אף אחד מהעולם השם, אין לי מלפנות, אין לי, לא, לא. אין לי עורך דין, אין לי שופטים, אין לי שוטרים, אין לי, לא, מה קטה השם, אני פונה רק אליך, אתה תעזור לי השם. מאשר בך ירוחם יתום, עליך אני ארחם. לך אני אעזור. אומר המלבים הקדוש, מאשר בך ירוחם יתום, שמי שאין לו עוזר וסומך מצד הטבע, אתה מרחם עליו. וכן אנו, שאין לנו ביטחון ותקווה על שום דבר אלא עליך, נמצא רחמים אצלך. שמרגיש לי אני שום חגורת בטיחות, השם רק אתה, רק אתה השם. יש אחד סומך על הביטוח חיים שלו, ביטוח הרפואי שלו, אחד ביטוח, איך אומרים, הפסקת עבודה, יש לו ביטוחים, איזה ביטוחים, יש לו פוליסות מלאות. איך אמר לי, אחד יש לי ביטוח, שאם יאבד כושר עבודה, אם הוא לא יכול להמשיך לעבוד. הוא חזן, יש לו קול, אז מה, עשיתי ביטוח, שאם הוא לא יכול להיות חזן יותר, יהיה צרות, אז הם נותנים לו 75% מהמשכורת. ביטוח איך? אובדן עבודה, כן. אובדן כושר עבודה, כן, כן, זה המילה. אמרתי לו, חבל, חבל, השם לא מבטח אותך כבר, אם אתה מבטח אותך דברים אחרים, השם לא מבטח אותך. אתה קושר את עצמך מקומות אחרים? השם לא ישמוע עליך כבר. כך אומר השם, בך ירוחם יתום. שמי שאין לו עוזר וסומך מצד הטבע, אתה מרחם עליו. אין
לי אף אחד השם, תשמעו על הקול שלי, אני צריך לתת חזנון, לעשות שירים, תפילות, זה המקצוע שלי. אני אשמוע לך. אם אתה קושר את עצמך בחבלים אחרים, לך לחבלים האלה, עזוב אותי, אומר השם. בסוף תראה, אם גם החברה הזאת יגידו פשטנו רגל, אז מה תעשה? פשטנו רגל יגידו, אין על מה אתן לך. שמחת על מי? על מי שמחת? אותי עזבו מקור מים חיים, נעצב להם באורות נשברים, שלא יכילו המים, שיניים רעות עשה עמי. מי עזבת? לכן, יעקב אבינו, אני השם, אין לי אף אחד בעולם, יש לי רק אותך. לא התרחיץ, לא באבוהים, לא באימוי, אומר זו הקדוש, אשרי שאל יעקב בעזרו סיבוע על אדוני אלוהו, כל המשברים שלי רק עליך, השם. לא אבא שלי, לא אמא שלי, לא צדיקים, לא זכות אבותי הקדושים, שום דבר רק אתה, השם, סומך רק עליך. לא התרחיץ, לא סבך. ולא על בר אין איש רחיצנה, ולא על בר אין סמיכנה, אלא משם הדקוצ'י הברכו. זה יעקב אבינו, אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על אדוני אלוהיו. אל תקראי סברו, אלא שברו. כל מה שהוא נשבר, ישאל השם, השם, בך תעזור לי השם. אין לי מי שיעזור לי. לא השרירים שלו, לא הכוחות שלו, לא החוכמה שלו, לא הכסף שלו. זה השוני בין יעקב לעשיו. שתיהם למדו תורה, שתיהם שמרו מצוות. השוני, אני לוקח את מה שמגיע לי בכוח. הבן שלי לא שומע לי, אין בעיה, אני אראה, הוא לא יראה ממני. כוח אני אקח ממנו מה שאני רוצה. שאלה, לא, מסכן כמו יהוד, מסכן, איך יפעל השם שישנה אותו. פלל השם שישנה אותו, השם תרחם עליו שישנה אותו. כל הרשעים אומרים זה כוח. כוח. כן, כוח. גם אנחנו. גם אנחנו רוצים כוח, כוח אנחנו. אנחנו אוהבים כוח. כוח. אין כוח. נותן לי בהמה לחמה, אומר המן בימה קדוש. נותן לי בהמה לחמה, שאין לה תחבולה להכין מאכלה. לבהמה אני נותן אוכל, אומר השם. אין לה ציפורניים, אין לה שיניים, אין לה קרניים לטרוף. כבס, מאיפה יבוא לו אוכל מסכן? אתן לו מלא אוכל. כפירים, רשו ורעבו. העריות רעבים. העריות, אני עושה אותם רעבים, אומר השם. למה? אתם סומכים על הכוח שלכם, אה? תראו איזה רעבים את היום. עד שלא כפירים לבקש מאלה אוכל, מה שלא תתעקו לשם, רעבים. לא ייתן לכם אוכל. על הבהמה, ישר נותן לה אוכל. למה? שאין לה תחבולה להכין מאכילה. אלא היא סומכת רק עליה, אין לה שום תחבולה. אין לה תחבולה, היא לא יודעת לתפוס כלום. יבוא ג'וקי, תברח הצידה, מה? כזו שבוכו נותן לה את מאכלה, מצמיח חציר לבהמה, ועשיף, כמה חציר, שתי כמה, יש, רק תאכלי, רק תאכלי. כן? מבני עורב, אשר קראו, מהמלבים, בבני עורב, שמעפות התמאים, ואחזרי על בניו, כשנולדים, נולדים לבנים, ואבות פורחים, מניחים אותם, כי הם סוברים שמעוף אחר באו, מזנות אימם, והם צובחים לאל בעתר פמבה, הקדוש ברוך הוא מזמין להם מצועתם יתושים ותולעים, ואין פרנסים איזה, שתבא שם משהו. דים של עורב, אין לנו אוכל, אל תדאג, אני אביך. אם אין לך מאף אחד אביך, אני אביך. האם אתה סומך על מישהו אחר? מי שמסיר ביטחונו מהאלוקים, הקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו ממנו. אתה סומך על מישהו? לך, לך איתו. מה אתה רוצה ממני? אני לא עובד עם שותפים, אומר השם. אני עובד לבד. אני לבד. אין עוד מלבדו. אתה רוצה לבוא אליי? אני בלעדי. בלעדי. אין אל מבלעדי אדוני. אין עוד כוחות, אל תביא לי עוד כוחות. תבוא רק אליי, אומר השם. תסמוך עליי, תראה אני אושיע אותך. תראה מה שאתה צריך. לכן, זה ההבדל בין יעקב אבינו לבין עשיו. עשיו, לא נותנים לו, יאללה מריבות, יאללה צד שלי, מה אתה ביש תיקח לי איזה מן?
מישהו חתך אותו בגביעי, צופר לו, מה, מה יש לך? מתח רישיון, לדעתי אתה, איזה חבר השם אתה עושה את זה. כוח. השם, אחרת להפחיד אותי בכביש, תודה לך השם. כבוד השם. כבוד השם. לא בגבורת הסוס אכפץ. יש לי כוחות, אני יודע. לא בשוקי יש רוצה, יש לך רגליים רוצה טוב, לא רוצה את הרגליים לך. רוצה אדוני, תראה מייחלים בכתו. מה זה מייחלים? חכים. מחכים. מאחרי זה מחכה. מחכה לשם, שהשם מביא ישועה. הוא לא רוצה לשלם לי לעבודה, אני מחכה, ישלם לי יום. לא ישלם, לא ישלם. מחכה. יש לי כוח עליכם עליו. לא בגבורה את הסוס יחפץ. לא בשוקה איש הזה. רק יש לך לו מכתב יום עורך דין. שום דבר לא. מייחלים לחסדו. זה מחכה לחסד שלך. מחכה לחסד שלך. אחד בא אמר לי הרב, יש איזה אחד כל היום משמיץ אותי שאני חייב לו כסף. לא חייב לו כלום. איפה שאני מגיע, צועק עליהם, וזה אותי לפתת כולם. אני אשלח לו מכתב עורך דין? לא. אשלח לו מכתב שאני תבע אותו לשון הרע? לא, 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 שום דבר. חכה לחסד של השם, שהשם לבד יחרה את השם כוס תפתח חלקות, לשון מדברת, חכה לשם. השם בא, אתה מחליט שהוא צריך לבזות אותי, מי יודע ממה הוא מציל אותי? מי יודע ממה הוא מציל אותי? חכה לשם, רק לחכות לשם. ככה זה השם. רוצה אדוני תראה ואת המייחלים, זה מה שאני רוצה. אבל יש לי כוח, אני יודע להסתדר. תרגיש יתום, אתה לא יודע להסתדר. איך אומר דוד המלך? נפשי כגמול עלי אמו. אני כמו תינוק בידיים של אמא שלו. יכול לקחת מוצץ לבד? דייסה יכול לעשות לבד? התקלח הוא יכול? כלום לא יכול לעשות. אבן שאין לה הופכים. שאין לך, רק צועקים, אז לא יש ארבעה עוזרת. אך אני אומר, דוד המלך, שאתה פונה אליך, השם, הכל אליך, לא יכול לעשות כלום לבד. הכל אתה, השם. הכל אני מבקש אותך. אז כן, הכל אני מבקש אותך. הכל אני פונה אליך. השם משמיים משקיף, נראות בני אדם, היש משכיל, דורש את אלוקים. מי מבקש אותי כל הזמן? זה הכי חכם בעולם זה. זה משכיל. היש משכיל, דורש את אלוקים. לכן הוא לא מתמש בכוחניות. אחד אמר לי, הוא גר באיזה יישוב כמה במרכז, לא קיבלו את הבן שלו תלמוד תורה, ואין עוד תלמוד תורה באזור. אם לא מקבלים אותו, צריך לנסוע את הקריות, חיפה. לא יהיה תלמוד תורה באזור. אמר, הבן שלי עשה כל יום שעה לתלמוד תורה, לא מקבלים אותו פה, הלך עשה, איזה מריבות, איזה מה. בסוף קיבלו אותו. אמרתי, אתה רואה הרב? רבתי איתם, צעקתי, שדקה. זאת אומרת, תדע לך, הילד הזה לא יצליח בתלמוד תורה הזה. כל מה שבדרך מריבה הולך לסדרה אחרה. אבל למה ככה עשו לי? זה לא אם זה השם. השם מבין שהבן שלך לא טוב לו ללמוד שם. אז מה, יישא כל יום שם? נכון, זה מה שיש, זה מה יש. זה הכי טוב לבן שלך, אתה צריך להאמין בשם. זה יעקב אבינו, יעקב אבינו. יום אחד הוא לא עשה לו שביתה. ואביכם את תלבי. והחליף מזכורתי 10 מונים, ואתם ידעתם כי בכל כוחי עבדתי את אביכם. יום אחד לא לקחתי שביתה, חופש, והוא כל יום מרמה אותי. תראה לו גם מה זה. מה, אתה פרייר? תראה לו, איך אליך ועזיך לא שיקלו. אנוכי אחתנה מידי תשלם, אין אני שילמתי לך על כל עז שחס. לא חייב, שומר פטור. שולחן ערוך כתוב שומר חינם פטור.
חזרתי לך הכל כך, הנה מעלה, איזה עזר לך פה, בבקשה, קח כסף. אבל הוא רמה אותך, תרמה אותו קצת גם אתה. הכל זה השם. וכן, הכל זה השם. הכל זה הקדוש ברוך הוא. הייתי ביום החלני חורב. קרח בלילה, גלידה נהייתי, אומר יעקב אבינו. אונקלוס אומר גלידה. גלידה נהייתי. גלידה. מה האדם הזה מרמה אותך? אני רואה אותך בעל הבית מרמה אותך, נותן לך מזכורת, לא נותן לך זה. אתה תצא בלילה ללכת לראות מה המפעל, הכל בזה. לא, מרמה אותי, וואי, 10 שנים, 12 שנה גונב לי כל חודש את המזכורת, אני... הכל זה השם. תעשה איזה שביתה פעם. תראה לו קצת מי אתה, שאתה לא פועל, שלא ידרכו עליך. איך אומר השם הקדוש? אין העולם עומד על מי שנרמס ונדרס על ידי הכל. מי שמוכן שכולם ירמסו אותו, זה השם, מה אתה? ירמסו אותו. דרסו אותו. אומר השם הקדוש בסרט חולין. נרמס ונדרס על ידי הכל. זה שיטת יעקב, לא יוצא בכוחניות לעולם. הבנים שלו יצאו לקחו חרבות, זרק אותם מעם ישראל, לכו, אתם לא מעם היהודי אתם. שמעון ולוי לקחו חרב כלי חמאס. חמסתם את זה מעשיו אתם. אתם שייכים לעזה, אתם לא שייכים לעם ישראל אתם. לכו לעזה, אמר להם. חלקים ביעקב. עשה אתכם, כולכם עניים, אני אעשה אתכם. השתמשתם בכוח. שם שונא כוחניות. שם רוצה כניעה. כל קיבול התפילות תלוי בכניעה, אומר הפל יועץ. אתה רוצה שהתפילה שלך תתקבל, תיכנע לכל מה שהשם עושה. תמיד אני אשמע אותך. שורש התשובה היא הכניעה. הראית כי נכנע אחיו לפניי, לכן לא אביא את הרע בימיו. שורש התשובה זה הכניעה. מה זה כניעה? ראיתם פעם איך במלחמה נכנעים, מרימים את הנשק, מרודים את הנשק, שמים אותו תלוי על הצוואר, מרימים ידיים, פותחים את השרוכים של הנעליים, נכנוע. מה שאתה רוצה תעשה לך, עושה לי מסכה על הראש, מי יזיקי, מה שאתה רוצה. כנוע. מה שתרצה תעשה לי עכשיו. זה התשובה של היהודי. נכנע השם, מה שאתה רוצה השם. מה שאתה רוצה השם, אני בידיים שלך. היית לי יהודי אתמול, אומר לי אשתי, יוצא לי צו הרחקה. אסור לי לדבר איתה בכלל. מה, והילדים רוצים, ואני... כאן על השם, כשהם יוצא לי צו הרחקה, זה השם, אני נכנע. רים ידיים. כולם מדברים, משכנים, כן, שידברו, זה רצון השם. נכנע על השם, הכל זה השם. מרים ידיים, נכנע. כל זה הכניעה, כניעה על השם, ידבר השם. לכן, השם שונא אדם שסומך על ה... יכולות שלו. השם שונא את זה. זה שיטת חיסב. שונא את זה. אני אל תדאג, אני צ'ק צ'ק סדר את זה. אני... לא, אני רוצה לראות אותך תלותי בשם. תלותי, תלותי בשם. אני יתום השם, לא יכול כלום בלעדיך. אני... כמו ילד יתום. לא יכול לעשות כלום, צריך אותך השם בהכל. אשר בך ירוחם יתום. אני רחם עליך. אז אני רחם עליך. ולכן, כן, אומר רבנו החזון איש הקדוש, כן, מביא בשם רבי אלחנן וסרמן. מביא למה ששמעתי מהגאון רבי אלחנן וסרמן.
פרנסה אמר לנו לא חוטפים. ולפעמים מרבה ומרוויח, אבל מפסיד מצד אחר בבריאות, או בבריאות בעיני ביתו, אפילו בחייו. אומר, אדם לא רוצה לשלם לך את הכסף שהוא חייב לך. מה אתה עושה? יאללה, עושה כל מיני. לקחת ממנו את הכסף. אתה רואה הרב? זה כוח שעובד. הכוח עובד, הנה. אתה לקחת את הכסף, שאת הבריאות, תראה מחר מה יגלו לך. יגלו לך סכב, יגלו לך לחצדם, פתאום יגלו לך סתימת עורקים. למה? כי לקחת פה בכוח. אתה לא יכול לחטוף מהשם כלום. כלום אתה לא יכול לחטוף. אבל מגיע לי. אל תלך בכוח. מתנת השם הכל וייתן לך אלוהים. נתן, נתן, לא נתן, לא נתן. לא נתן, לא נתן. ככה השם רוצה. אני מאמין בך השם. לא מתקוטט. לא רב. פרנסה לא חוטפים, כשמרבה מברוויח, מפסיד מצד אחר בבריאותו ובריאות בני ביתו. אדם שלא רוצה לשמוע, הולך. אני אשיג לעצמי. אני אראה לו מה זה. אני יוצא מנו את הכסף. אין בעיה. עולם כמנהגו נוהג. אבל שוטים שקלקלו, עתידים לתן את הדין. הרסת לי את הסדר בעולם, אומר השם. אל תדאג. אני אגבה לך מקום אחר. ניצחת בקרב, הפסדת במלחמה. לפעמים שווה להפסיד בקרב, נצחת מלחמה. בסדר, הפסדת פה, ניצחת את כל המלחמה נגד היצר, אני ניצחת. אין כוח, אין כוחניות. שום דבר, לא רוצים לקבל את הילד שלי, אל תקבלו אותו. רוצים לקבל את הבת שלי, אל תקבלו אותו, זה רצון השם. או, אני אכל עריה, אני אכל זה, אני אכל שר הזה, אני אכל... לא רוצה שום שר, שום עריה, יש השם, לא רוצה את זה. אני... הכי טוב שלא תלמד פה, שתלמד שם. הכי טוב שבעולם. השתבח שמו השם. הוא יודע מה טוב לך. אתה יודע מה טוב לך? מי יודע מה טוב לו? אף פעם אדם לא יודע מה טוב לו. כמה פעמים רצת לאיזה משהו, היית בטוח, הוא טוב לך, יצא לך הדבר הכי רע לך בך. אדם לא יודע מה טוב לו. השם ברך יודע מה טוב לו. רק השם ברך. סומך על השם, השם, אתה תומר גורלי. מה שתביא לי אני מקבל. השם כוסי, מנת חלקי. אתה מה אתה מוזג לי בקוס אני שותה, מה אתה מביא לי בצלחת אני אוכל. אתה תומך גורלי, אתה שם אותי בונה, זה הגורל שלך, לך פה, זהו. זהו, זה השם. חכות לשם. מוצא אדוני את המייחלים לחסדו. לא רוצה שצריך לעורכי דינים. לא רוצה שצריך לנשים. לא רוצה שתפעיל כוחות. לא רוצה שתחכה לי. חכה לי. לכן אומר חזוני שקדוש. בכל פגע, הרי אני מורגל להחזיק את האמונה, כי לא נעשה דבר בעולם במקרה. רק על פי השגחתו יתברך. והרי אני מתעמד בתפילה להעביר את הגזרה. לפיכך, הרי אני מתייחס בקרירות להשתדלות. אני עושה השתדלות, קרירות ככה. קרח כזה. הולך לרופא, בסדר, אבל לא מחס לו חשיבות, כאילו, הולך למשיח. מה שהוא אומר, גם אני צוחק לו בפנים. אני... בסדר, כן, ככה אתה אומר, כן, פשוט, מה אתה אומר, כן, מה? לא תראית במשקעת, אתה מות, אתה זה, מה אתה אומר, כן, פשוט. מה, איך לא ידעתי את זה, טוב שאתה אומר לי. מה, אני אומר, זה צדיק אתה. אחר, מה אתה, מה, מה? השתדלות, יחסד, השתדלות בקרירות, קרירות. אני מתחזק בתפילה, כן. תפילה ליל החיי. לא אמרת חשיבות לתלדה. לרופא. ולכן אומר רבנו חזוני, שבמקום לרדוף אחרי נדיבים ושרים, ולבקש תחבולות שער, יא, השר הזה יעזור לי, זה אני אלך, זה יעזור לי.
זאת חדדים ומצרים, נהל השם, אין ברעה. עשה השתדלות ככה קרירה, תשלח לזה מישהו שדבר איתו. קרירות, בקרירות. לא בתלהטות, לא בתלהמות. יפנה את ליבו לתשובה, תפילה וצדקה, ויעביר את רוע הגזרה. תשובה, תפילה וצדקה, יעביר את כל הרוע של הגזרה. הכל יעבור. הכל יעלה. לא יישאר כלום. לכן, לכן צריך תמיד לדעת. אני יעקב אבינו. אני אשתד יעקב. אם אתה רוצה ישועה, צריך להיכנס בעובדה של קורה. חייב להזכיר את יעקב אבינו. חייב להזכיר את יעקב אבינו. שנאמר, יענך זה היום צרה, שג יבך שם. אתה רוצה ישועה? אתה חייב להזכיר את השיטה של יעקב אבינו. מה השיטה שלו? השם רואי. מה שאתה רואה, איפה שאתה רואה, לוקח אותי, אני הולך. לא רב על כלום. לא מתקוטט על כלום. מה צריך להיות יהיה? איזה יהודי אחד באשדוד, יהודי צדיק אחד, השכן שלו מלמעלה מטפטף לו מים לדירה שלו, כל החורף. כל הקריה מתמלא מים. היה נזילה שם רצינית, לא היה איתום טוב. הוא נותן לי להיכנס למרפסת שלך, אני אשלם את השיפוץ, אני אומר, לא, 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 עכשיו, לא עכשיו. יש לנו עוד מעט חתונה, יש לנו עוד מעט בר מצווה, יש לנו... שלוש שנים דוחה אותי, כל חורף הקיר שלי מלא מים. מילה לא אמרתי, לא, לא עכשיו, טוב, מתי תגיד לי כן, נגיד לך, לא אומר לי עוד פעם בעיה, מתי אני עזי, לא עכשיו, לא, לא. שלוש שנים כך. אמר לי, וואלה, הרב, איזה מתן נתן לי השם אחרי השלוש שנים האלה. פתאום בא איזה קונה, רצה לקנות את הדירה עם הרטיבות, עם הכל, אתה קניתי כזו דירה יפה. איזה מתן נתן לי השם. איזה מקום נתן לי השם. תראה, אתה רואה? חיכית על השם, לא הפעלת כוח. מה, יש לי נזילה, אתה לי נקן את הנזילה, מה, אתה נורמלי? היי, סבא, היה עושה, היה לוקח ערב, מראה לו מזה. יורש ארץ בחרבו. יעקב אבינו, איש טעם, קבל כל הבאות עליך בשמחה. כל טובה, תודה השם. תודה שיש לי רטיבות בבית. אישה אחת חרדית סיפרה לי, יש לה תמונה בסלון של איזה רב, שהשכנה שלה מתנגדת לרב הזה, עם כל המדינה הזאת מריבות. היא אמרה לה, אם את לא מורידה את התמונה מהסלון שלך, תסבלי ממני. מה אכפת לך בית שלי? אומר לי, הרב, כל יום שופחת לי מים אקונומיקה על הכביסה. כל יום. אני אזמין משטרה? השם, קודם תשפך לך דם על הבגדים, ישפך לך אקונומיקה. חכה לשם. השם יעשה ישוע, מה אני חכה לשם? יום אחד תקום בבוקר, כבאי אחד אמר לי, הרב, יש לי שכנה בת 70. אמר לי, אני אראה לך מה זה, אתה לא יודע מי זה? אישה בת 70. אתה לא יודע מי אני, מה אני אעשה לך? אמר לי, מה נעשה לה? אתה הולך תקנה לה עוגה. תגיד לי, שתכה תביא לה עוגה. מקיים לה עוגה, איזה חברה שלי נהייתה רע. מה אתה צריך לקחת סוכר שמן, תבוא תיקעת. ואתה רואה? אין כוחניות, זה השם, חכה לשם. אז תראה מה עושה לי השכנה, כל יום שופחת לי. מהזה שאלה מים עם אקונומיקה. כל טיפות מים אקונומיקה על הבגדים. קוניה קטעים של אקונומיקה. יופי, השם רוצה שתחליפי בגדים, תקני, תקני בגדים, תעשי שחיינו. השם רוצה לשמח אותך. לא נפעיל כוחניות, לא נמשתה, מה פתאום משתה? מה פתאום משתה? מה, אתה עיסה, מה אתה? אתה עיסה ויורש ארץ בחרבו? שנו חיכתה לאדוני. חכים לך כמו שאתה מחכה לאוטובוס. לא באוטובוס, אתה מרביץ לתחנה? חכה, יבוא אוטובוס. נחל, נפשנו חכתה לאדוני. נחל, נחל, נובע, מקום, מקום.
איי איי איי, נחל נחל נובע, מקור מקור חוכמה. איי איי איי, נחל נובע, מקור מקור חוכמה. נחל מקור מקור חוכמה. חכה השם, חכה לקדוש ברוך הוא, כל דבר, כל דבר, סבלנות. איזה מעכב לי את הירושה, תראה איזה מעכב לי את השלום, תראה איזה... שתחכה, פלל השם. לא נפעיל שום כוח, שום כוח. אני יכול לשלוח עליו כל האנשים לחצו עליו. לא בגבורת הסוס יחפץ. לא רוצה את זה, אומר השם, לא רוצה. לא בשוקי האיש ירצה. יש לי תלמיד אחד, פתח חנות במעלה אדומים, של צעצועים. איכשהו פתח את החנות, בא לו מהקומה למטה בקניון, ולא מישהו, גם יש חנות צעצועים פה, איך אתה פותח? באמת לא ידעתי שיש חנות צעצועים פה. אומר, כן, יש לי כבר פה חנות צעצועים. וטוב, הלך ישאל את הרב שלי, בא אליה, אמר לי, מה נעשה הרב? אתה הולך, תגיד לו, בוא לחנות, מה שאתה רוצה מהסחורה אני מוריד, לא מוכר. תגיד, הנה, מה שאתה רוצה אני אמכור. תגיד לי, אתה פה, מה אתה רוצה, אני אמכור בו. מה לא, תוריד את המשחקים האלה, תוריד את הקלקטיב האלה, תוריד את זה, תוריד. הורדתי 90% מהחנות הרב. בסכר, אין סיכוי שחנות הזאת תחזיר את הסחירות שלה. אומר, 7 חודשים עבר, המחזור שלי היה 150,000. שלא לא עבר את ה-70,000. הוא בא אליי אחרי 7 חודשים. תעשה את רבו, תקנה את החנות שלי גם. הוא בא, הוריד לי סחורה, מדפים. לא הזמנתי יותר סחורה כזאת. ואתה יכול למכור קצה ציפורניים, אתה יכול למכור זה, אתה יכול למכור... בסדר, מה שאתה אומר. ואני אחרי 7 חודשים בא, אמרתי, בוא, אנחנו חברים, אנחנו חברים, הכל. ואני אמר, בוא תעשה טובה, תקנה אותי, לא הולך לי פה, אני. אני, המחזור שלי היה 150,000. וברכך השם בכל מעשי ידיך אשר תעשה, אבל היית אך שמח. שמח עם השם, מה שאתה רוצה השם. קבל השם, מה שאתה רוצה. והיית אך שמח. רבי אלימלך אומר, אדם עם קור גפרורים יהיה מיליונר. רק אם יהיה שמח בעבודה שלו. אם הוא הולך ממורמר, איזה עבודה, מה קיבלתי, איזה גוענב, יאללה, מתי אני אעבור, מתי. לא יהיה לו ברכה. אני אומר, כל היום מחייך לעבודה הזאת. איזה טוב, איזה עבודה נתת לי, איזה כיף עבודה, איזה תענוג. איזה ברכה יהיה לך. זה יעקב ועשיו. לכן, כל פעם בחיים נתקלים כל מיני מעצורים. לא להפעיל כוח. לא הולכת בצעקות, לא הולכת בכעס, לא הולכת במריבות. לא יבוא בית משרתי השם, רק דבר רבה דרך שלום. יושר ואמונה, ולא שידאג עליו לב איש או אישה. שלא ידאג עליו איש או אישה. מישהו דואג רב על זה, לא רוצה את זה. לא רוצה את זה. אל תביא לי את זה. שנתברך יעזור לנו בעזרת השם. אחרי תמיד, הרב אליהו אמר לנו, לא לקנות דברים הוצאה לפועל. והם עושים מחירות הוצאה לפועל, מכוניות. מה תקני, למה אנשים אוכלים את הלב, למה לקחו להם את זה? ולא ידאג עליו לב, אבל זה מותר, זה לקחו להם את זה בדין. לא יבוא בית משרתי השם דבר רבה דרך מריבה. לא יבוא. לכבוד מי זה? מי? הבתיים, שבת הקרובה? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נהד לכבוד הבתיים הקדוש, רבי דוב מאובריץ', צדיק גדול היה. נהד לכבוד הבתיים. 200. 200 שקלים. 200 שקלים. 10 סיוע. 10 סיוע. סיוע. 200 שקל. סיוע 10. זכה. זכו ברוך תהיה. רבי חנן בן עקשיא אומר, צדיק ברוך הוא זכה לדעת מצוות שנאמר חפץ מעסקו, דין תורה ועדין. אמן. אמן. אמן.
אמן. יש מרבה מברך לעלם ומעל מיה יתברך. אחד התורם. להצלחת רבי דוד? רבי דוד, דאדה. שחקו, כבוד הרב, תודה לרב. נזכה לקבל מהאהבה את הדברים, ועל ידי זה יושפע שפע, אמן.